אם נצא לרחוב, נתפוס איזה עובר אורח ונשאל אותו, מה זה טיפול פסיכולוגי? כנראה היה אומר לנו כמה דברים. אחד, שזה דבר ארוך, שלוקח חודשים או אפילו שנים. 2, זה שהפסיכולוג בעיקר מקשיב. 3, זה באמת משהו שנוברים בעבר, בוחנים אירועי עבר, חוויות ילדות וכולי. קיים טיפול כזה, והוא מועיל להרבה אנשים. הרבה אנשים מפיקים ממנו תועלת, אבל יש אנשים שזה לא מתאים להם. טיפול ממוקד שינוי פונה אל האנשים האלה. האנשים האלו זקוקים למשהו יותר ברור, יותר ממוקד, יותר תחום בזמן, שנוגע ישירות בבעיה שלהם. בשביל האנשים האלה התפתח טיפול ממוקד שינוי, כמובן נשען על המון שיטות טיפול קיימות ומוכרות, ואני כאן כדי להגיד לאנשים האלה שיש את האפשרות הזאת גם. יש בעצם 3 עקרונות שטיפול ממוקד שינוי נשען עליהם. העיקרון הראשון הוא בהירות. הטיפול הזה מתנהל בגובה העיניים, על פי תוכנית ברורה שנבנית עם המטופל כבר מהפגישה הראשונה, ומשוקפת לו כל הזמן. כן? לא מגששים באפלה, ולא טועים בישימון, אלא חותרים יחד לקראת מטרה ברורה. העיקרון השני זה עיקרון הפרקטיות. הטיפול לא מתנהל רק בעולם הפנימי, במרחב של רגשות וחוויות וזיכרונות ילדות, אלא יש שילוב בין עולם פנימי לבין מציאות. כן, בסוף המטופל סובל ממשהו שמציק לו במציאות, וצריך לגעת גם בדבר הזה, בחיים עצמם. והדבר השלישי זה שהוא ממוקד תוצאה. האם אנחנו באמת מתקדמים לקראת היעד שלשמו בא המטופל? השאלה הזאת נבחנת כמעט בכל פגישה. אם אנחנו רואים שאנחנו לא מתקדמים לקראת היעד, אנחנו מעדכנים את הדרך ואנחנו מחשבים מסלול מחדש.